אליה, אנחנו נמצאים עכשיו בבית הכנסת אדס. כן. של חלבים, והבית שלך נמצא כאן בסמוך. אני מבינה שאתה היית עד לבניית בית הכנסת. האם תוכל לספר לנו על כך? אני חושב שבזמן שנבנה בית הכנסת, הייתי בן 8-9, ככה, קטן. אבל אני זוכר בבניין בית הכנסת, בדיוק. בימיי נבנה בית הכנסת הזה. והיו החזנים והמשוררים של בית הכנסת, היו משפחת טוויל, משפחת מעילי הכהן. הם משפחה מעילי הכהן הראשון הגדול. עד היום, משפחת טוויל קוראים להם. הם משוררים, הם חזנים, היו נפלאים. עד היום משפחה כולה טהורה וכשרה. אם כן, בזמן שנבנה בית הכנסת גם כן, היה יסודות, יסודות שעשו בית הכנסת, היה יום מילה ברית של אחי עליו השלום. השנה הזו נפטר, מור אחי. זה מה שאני זוכר. אחר כך, היו אנשים שבאו והסביעו, עשו צבעים בבית הכנסת הזה. מקודם היה צבע אחר. היה צבע יפה, יפה מאוד מאוד. אתה זוכר איך בנו את בית הכנסת? אני זוכר. זוכר. הייתי קטן, אבל הייתי בזכירתי, אני יודע, שנבנה בית הכנסת. והכסף של בית הכנסת היה ממצרים. היו שני אחים. עובדיה ויוסף עדיס, היה קוראים להם. Okay. עשירים מופלגים, יש להם רחוב במצרים על שמם. Okay. אני הייתי שם במצרים. באיזה עיר? רחוב עדיס. רחוב עדיס. Okay. שם במצרים, אני הייתי. באלכסנדריה? במצרים, לא באלכסנדריה. במצרים okay. בעצמה. זאת אומרת, כן. Okay. שלחו כסף ובנו הקרובים שלהם, בין הדודים שלהם. בנו את בית הכנסת הזה. אם כן, בזמן שבנו את בית הכנסת הזה, האבנים הגדולות שהביאו מסוטטות בבית לחם. בבית לחם פה. היו הנוצרים הערבים, היו מסטטים את האבנים הגדולות שיש בשני הצדדים של הדלת, של החצר, שם הביאו אותם על הגמל. הם מביאים אבן מפה, אבן פה על הגמל, אני זוכר את זאת. והיה יושב בגמל פה ומורידים את האבנים. כל כך, זה בזמן לפני 90 שנה, מה שאני מדבר. אם כן, זה פלא פלאות היה. וכל הבניין, והצבע של בית הכנסת היה צבע אחר לגמרי. פה בתקרה היה כוכבים, כוכבים ממש, כוכבים, כוכבים. ולבנה, ירח. עכשיו בא אדון שס של בצלאל והוציא את כל הצבעים האלה, והוא בלי כסף עשה את הצבע הזה שנמצא פה. מקודם היו צבעים אחרים. אתה זוכר את הצייר שעשה את הציור הזה? על התקרה ומסביב? לא זוכר, אני יודע, הייתי קטן. אבל אני יודע, הצבע של בית הכנסת היה צבע אחר לגמרי, היה דבר יפה מאוד. יעקב שטארק. אולי את לקחת מאחרים, בסדר. אבל שס, זה של בצלאל, בא אחר כך והוציא כל הצבעים האלה ועשה הצבעים האלה שעשו עכשיו. וגם כן, מהקיבוצים היו להם בת יענה. בת יענה, okay. הביאו שני ביצים של בת יענה. אחד נתנו לבית הכנסת הזה, ואחד בית הכנסת תש. אני הייתי, גדלתי בבית הכנסת תש, ושמה, שמה איבדו אותה, שאין מי שיטפל. ופה נמצא למעלה. הייתה יותר, יותר למטה הייתה. Okay. וקודם הייתה בת לענה, כמו הנרות האלה, okay. למטה. עכשיו הוא לקחו אותה למעלה, למעלה. בשביל מה הביצה? מה? בשביל מה יש הביצה? שינויים.
עשו שינוי. לא, אני שואלת... זה בת יענה, כן. זה סימן בשביל עין הרע. זה מוציאה את כל העין הרע. מי שמסתכל בה, הבת יענה הזו, הביצה הזו, לא שולטת עין הרע. למה תלו אותה דווקא פה מעל האחד? ככה, ככה, תלו אותה. ככה. לא מצאו מקום אחר. אבל זה למעלה הרבה. כן. הייתה, אני אומר לך, קודם הייתה למטה, כמו הנרות האלה. הייתה יפה, עם הרשת, יש לה רשת, רשת כחול. כן, אין זוכר. עשו גם חנוכת בית לבית הכנסת? בוודאי שעשו. אני לא זוכר את הבית, אבל בזמן שבא בעל בית הכנסת, היו גרים משפחת טוויל בבית שלנו פה. פה יש לנו בית. כן. איפה סטיב? כן, כן. שמוכר את ה... זה היה החצר שלנו. היו גרים, החזנים של בית הכנסת, היו גרים שם. היו חזנים והמשוררים. אם כן, עשו לו חגיגה גדולה. למי? לבעל בית הכנסת שבא ממצרים. אני זוכר, בזמן שעשו לו כמו לילה אחת, חגיגה, הביאו טסות, טסות של, של נחושת, עם דגים בתוכם של נחושת, מתנועעים. משימים את הערק בתוך הטסה, מתנועע הדג בתוך הערק הזה. כפיקו. מרוב, מרוב העשיר, העשיר מופלג היה. עשו לו כל כבוד שבעולם. למי? לבעל בית הכנסת. יוסף עדס היה שמו. אחד מהאחים, שני אחים. זהו. אתה זוכר גם את בניית ההיכל? ההיכל נבנה בחצר שלנו. בבית שאני גר, שאני נולדתי. אני נולדתי בחצר, בבית שהיינו עכשיו. בבית נולדתי שם. והחצר, הבית השני, שם נעשה ההיכל הזה. והביאו שני אחים ואחות. האח אחד היה שמו מירו, מאיר, והשני לא זוכר, אבל האחות הייתה נחליה. שמה נחליה? את שומעת? נשארו שישה חודשים בבית הזה. לילה ויום היו מחפרים, עושים חפרים. זה אנטנצל, ככה קטן, והיו עושים כל... זה בבית שלנו נעשה, ההיכל. זה מה שאני זוכר. וזה היה ההיכל הראשון, לא היה לפני זה. ההיכל הראשון, הראשון. זהו. מהספרים גם כן הביאו מחלב. כל הספרים שאת רואה, בלי מחסה. פה יש ספרים שבהם, יש בהם כמו כסף, כמו חתיכות כסף ככה. זה הכל מחלב. אפילו הגביל, הכל הכתיבה מחלב. זאת אומרת שגם את תשמישי הקדושה... הביאו מחלב. מי הביא אותם? בעלי בית הכנסת. זאת אומרת משפחת... טבוש, משפחת טבוש. טבוש ועדס, יש להם שני שמות. אני יודע למה, יש להם איזה סיבה. אבל עדס, העקר העדס. אחר כך טבוש. קרובים שלהם גרים פה, בבית הזה היה. והם בנו את הבית הזה. ובנו בית הכנסת, הם היו, והיו חזן, האבא שלהם היה חזן גדול. ואחד, ישחק טבוש, בנו אברהם האבא. והבן, שמו ישחק, היה עובד בעיר העתיקה בבנק בנין. משפחת בנין, היה בנק בנין בשוק החדש. שוק החדש פה בעיר העתיקה. כל הזמן היה... הוא מנהל של הבנק. שיה, אני מבינה שבית הכנסת מילא מקום מרכזי בשכונה. למעשה כל השכונה הייתה קשורה איתו, אם בתפילה או בקשר של לימוד, ויש כאן חדרים נוספים. אתה יכול לספר לנו משהו בקשר לחדר הסמוך הזה שהיה המקווה? כן. כן. תספר לנו את זה. היינו בכל ליל שבת, ערב שבת, היינו מחממים את המקווה ונורדים, אנחנו עושים טבילה.
ובערב ראש השנה וכיפור, אין מה להגיד. באים כל השחולות, ופה המקווה הזה, היו באים פה, בלי כסף. לא היו משהו. רק יש טסה שם, מי שעושה להתנדב, נותן. אבל היינו באים ועושים צבילה. היה שני מקוואות. אחת חמה ואחת קרה. יוצאים מהחמה, ככה, בשביל שמתחזק הגוף יותר טוב. זה מה שאני זוכר. היה שני מקוואות. עכשיו, אני מבינה שהמנורות שאנחנו רואים עכשיו, מנורות חשמל, לא היו בתקופה לא, הזאת. לא, לא היו. מה היה? היה למפה של 30-40, אני יודע, אני זוכר. למפה גדולה. את זוכרת אולי בזמנך גם כן. היה למפה גדולה. והיה הזכוכית שלה גם כן גדולה. זה מה שאני זוכר. 30, מספר 30, מספר 40, אני זוכר. רגע, ומה היה בפנים? פצילה. פצילה, שמן, לא שמן, נפט, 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 למפה, זה מנורה גדולה, ואחר כך מנורות של 3-4, מה שיש, מה שיש, אפילו עד היום יש, אני יש לי למפה אחת, יש לנו מספר 3. עכשיו אנחנו רואים פה, אתה רואה שם, ובתוך המסגרת של העץ, וגם זה מה שהיה כאן, אתה יכול לספר לנו מה זה? זה היה איזה אומן גדול, איזה מומחה גדול, שעשה את הכתיבה הזו. אבל איך עשה, אני לא יודע. אבל מה כתוב שם? למה זה משמש? לנסח מנגינות, זה מנורה. כן. שבעקנים של המנורה, הנה. אז שבעקנים. וקוראים מה שכתוב שם? נקרא, אנחנו קוראים. כן? צריך לקרוא את זה? כמה פעמים קוראים? כמה פעמים קוראים את זה? זה בבוקר, אנחנו בזמן שהשם מלך, השם מלך, אומרים את המנורה, כן, קוראים אותה. וזה משמש למשהו? זה כמו סגולה או משהו? סגולה, ודאי. למציאה מנגינות ועשיר, אלוהים מחננו וברכנו, יאר פניו תנוסה לה, לדעת ברכך בכלים שועדיך, ודוך העם בביאים דוחם כולם, שמחו ורננו לאומים באמצע, שמחו ורננו לאומים באמצע, שפות עמים משור, לאומים בארץ תנוסה לה, ודוך העם בביאים דוחם כולם, אסנת להם אולי, ברכינו אלוהים אלוהינו, ברכינו אלוהים ירוצו כל עושה ארץ, שבע פסוקים, כתובים שם, ודאי. עכשיו, אנחנו רואים כאן את הציורים של השבטים, ואנחנו שמנו לב ששבט דן מחוק. היה נחש מקודם, מחקו את זה, בשביל שלא יהיה פה בית הכנסת נחש, זה סמן לא טוב. נחש הוא סמחמם, לוקח נשמות. עשה הרע, בשביל זה ביטלו את ה... עשו את הצבע הזה, צבע אחר, אני יודע מה עשו את זה, למה? במקום, כן. נחש ביטלו את הצבע הזה. זה אני זוכר. שם. דבר לבית הכנסת חלבים. מאת מנחם צמח. בשביל שהוא היה צורף. מנחם צמח היה צורף. אז איך קוראים לדבר הזה? איך קוראים? לוח. לוח של עשרת הדברות. כן. כן. וזה השמש לוקח אותו והולך אצל להזמין כהן, לוי, שלישי, רביעי, וככה נותן לו זה, מנשק את זה, מעולה. עכשיו יש לנו גם כן, אנחנו פה, וזה כנסת שלנו. עכשיו יש עוד דבר. זהו, אתה יכול להתחיל. זה כתוב פה, חודש להשם, רוצה לומר, קודש מקדישים את זה בשביל השם. כתר תורה, זה נדבה לבית הכנסת החלבים, עדס מאת מנחם צמח לעילוי נשמת מור אביו, בכור צמח. חתונה או ברית, או מה שהוא שמח, מביאים את הקומקום הזה, ממלאים אותו ריח טוב, בסמים ריח טוב, ונותנים לכל אחד ואחד, יש. בסמים הריח טוב, באמת יש בו ריח טוב, יפה מאוד, יפה.
וזה הרימון. רגע, שיה, אנחנו מצאנו רימון בודד. של תשעה באב. זה רימון של... זה בזמן, בזמן תשעה באב. כל בית הכנסיות, יש להם בזומים תשעה באב, מהפכים את הפרוכת בהפך. שלא יהיה כתיבה של יושב, כמו הבטנה שלה. ואחר כך משימים רימונים במקום כל הסעיפות שנמצאים בספר, מוציאים אותם, משאירים את הספר לבד, את התיק עם הספר לבד. בלי המטפחות. בלי המטפחות, בלי כלום. למה? סימן ששר הסעיפה, כתוב שר הסעיפה מרוב הבחייה, מרוב הצרות. והרימונים האלה, במקום רימון עם פעמונים, עם דברים יפים, מביאים זה ביום תשעה באב. מלבישים את זה על הספר. ומה מיוחד ברימון הזה? שום דבר. חוץ מזה שאין לו... שום דבר, רק סימן, סימן, סימן מחייה. גם הצבע שלו? כל, כל, כן. שום דבר. רק סימן שאנחנו בשרה. והיה רק רימון אחד? לא, שניים. היו שניים? שניים, ודאי. אפילו אנחנו יש לנו. כן. מה זה הדבר הזה? זה נקרא מג'ט טור. כן. רוצה לומר, המחסה, יש עוד בגד ויש עוד פאשה שקושרים את הילד, כל הדברים האלה מלווים אותם בזמן שיש ברית. עכשיו, כל אלו החתיכות שהלווינו אותם לאנשים לא החזירו, נשאר השמחה הזו. ולמה זה שימש? שימש למילה, ברכת מילה. היו מכסים בזה את התינוק או עוטפים אותו? זה המכסה בשביל הילד, למעלה הילד. ואחר כך היה לו מעיל, והיה לו עוד פאשה, ודברים אחרים שמלבישים את הילד. ומי עשה את הדבר הזה? אחות אבא שלי. כן. הנה, היא נקראת לונה. נקראת לונה. היא רקמה את זה? היא רקמה את זה, ועל נשמת אביה, ישעיה, ישעיה. אז זה על נשמת הסבא שלך. כן, על נשמת הסבא שלי. כן. וכתוב גם כן בדבורה. כן. שומר, נפטר תת. כן. תבט. תבט, תרסד. תרסד. כן, בסדר. זהו.